הציירת תפסה אותי, רוצי, תצילי את עצמך, אלייזה. לא, אני לא משאירה אותך פה. תלכי ותזכרי, אני לעולם לא אשכח אותך. היא בטח גם הייתה רוצה שנמשיך, לא? יצורים נהלכים, חשבתם שתוכלו לנצח את הארלי? כדאי שתתכוננו, מפלצות. הגרזן מתקרב, זה הולך להיות כואב. את רצינית? מצטערת, אבל זה משפט מחץ די עלוב. מתקפת קרקרים? אל תדאגו, אני אציל אתכם! זוי, מה את עושה? נלחמת בציידת המפלצות? מן הסתם. קראתי שתשעה מתוך 10 אנשים נחנקים מקרקרים כל שנה. 9 מתוך 10! קחי את זה, הארלי! אוקיי, לא דיברתי על הקרקרים. התכוונתי למה את מפריעה למשחק. חשבתי שסיכמנו שתציירי עם הטושים שלך שם בשקט. טושים? אלו עטי אומנות מתקדמים עם קצה ג'ל ושני ראשים. מהדורה מוגבלת. אחי תזמנות. בכל מקרה, השתעממתי ורציתי קצת לשחק איתכם. אני אעשה לציידת הזאת ראש קרקר! דיברנו על זה. כשאבא עובד עד מאוחר, אני אחראי עלייך, ואני אומר שאת צעירה מדי למשחק הזה. אני לא צעירה מדי. באמת, זד, אתה שליט המשחק. אתה רק צריך להכניס אותי. האמת שלא אני המצאתי את המשחק, אני רק מנהל ומשחק כמה דמויות, אז... פשוט הכניס אותי! לא! עוד מישהו מרגיש לא בנוח? תקשיבי, זוי, אני יודע שאת חושבת שאת רוצה לשחק במשחק הזה, אבל את זוכרת מה קרה פעם שעברה? כל כך ניבלת בסיבוב הראשון שבמשך שבועיים קראת לכל בן אדם שראית, צייד מפלצות רשע וברחת משם בצרחות. תראה, זה היה כשהייתי בת 10, אוקיי? אני בת 11 עכשיו, תודה רבה לך. אל תרגישי רע, זוי. כשאני הייתי בגילך פחדתי מבני אדם מאוד. בלי להעליב, ברי. באמת? פחדן. בסדר, יכול להיות שגם אני טיפ-טיפה פחדתי שיש לי בני אדם מתחת למיטה, בלי להעליב ברי. או, לא נעלבתי. על סמך ההיסטוריה, בני אדם יכולים להיות איומים, והארלי הזאת היא לא נציגה טובה במיוחד. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות, מחכה לכם בערוץ דיסני.